מיטלמן, ערב טוב בן. ערב טוב עודד מאליפות צהל עם מפקדים. מכבי תל אביב וכדורסל פתחה את העונה ברגל ימין עם שני ניצחונות בליגה אדריאטית. גם היום היא שומרת על 100% הצלחה אחרי ניצחון קל יחסית על קבוצת אלופי צהל. האמת שהתוצאה בסוף די משקרת, 37-34 למכבי תל אביב, זה הכל. אבל אני יכול להגיד לך שבאמת מכבי קצת ויתרו בסוף, וזה כלל אפילו העברה של שני שחקני מכבי לקבוצת האלופים, כולל ג'ורדון פארמר, יהודי אמריקאי שהגשים איזה סוג של חלום להשתתף במשחק הזה גם הצד של הצבא. ראיתי היום בעיתון שבני גנץ הרמטכ"ל אמר שאנחנו צריכים להיות ערוכים למלחמה כאילו שהיא מתרחשת אפילו היום, אז יכול להיות שהתרחשו גם, שהתכוננו גם למשחק הזה בצהל, אבל האמת מול סגנית אלופת אירופה היה הרבה הרבה יותר קשה. דיוויד בלאט אגב אימן את האלופים של צהל, ובאמצע ששאלו אותו איזה שפן אתה מתכוון לשלוף מהכובע, הוא אמר אני לא צריך שפן, אני צריך מפלצת. אבל ראינו בסופו של דבר צהל הצליחו לצמצם נזקים ולסיים בתוצאה מכובדת, למרות שכמה זריקות כאן אני לא בטוח שבצהל ישמרו בארכיון הצהלי שלהם. שנה שעברה אגב היה אפילו יותר מכובד מבחינת צהל, אני זוכר שהם שיחקו נגד מכבי חיפה בקט רגל, ואז הרמטכ"ל היוצא גבי אשכנזי הפגין את היכולות שלו כשהבקיע לא מעט שערים, כולל שיתוף פעולה עם גלנט ועם בני גנץ הרמטכ"ל הנכנס. בני גנץ מבחינת גובה הוא השחקן הכי גבוה בנבחרת האלופים, גם דיוויד בלאט אמר שהוא שם עליו עין כפוטנציאל לכדורסל. אני חושב שהוא סיים נקודה אחת מהעונשין, לא יותר מדי, אבל איך אמר ראש אגף הכושר קרבי בצהל, העיקר שהם רצים. לזרוק לסל הם קצת פחות יודעים, אבל העיקר שהם רצים. בכל אופן, מ-6 בבוקר כבר התחילו האלופים בריצת 3,000 מטר, רצו כאן בדיונות. למכבי תל אביב היה יום קצת יותר פשוט, אז אפשר עוד שוב לתת את הצלש לאלופים שבסופו של דבר סיימו את היום הזה בסדר. אנחנו נחכה גם למשחק בשנה הבאה, נראה את מי הם יזמינו הפעם. אחרי הפסדים למכבי חיפה בכדורגל ולמכבי תל אביב בכדורסל, אני מניח שצהל לא ירצה להפסיד שנה שלישית ברציפות. יוצא מהכלל, ואני יודע שיש כמה קבוצות שמחפשים.